לא, תגבי איתי רחובות, זה הכי פשוט, אני ספסיה על הרחובות. נראה אני זוכר רחובות? אני יודע. אתה זוכר את הרחובות בראשון? ראשון זה כזה מוזר, כי זה הכל נראה אותו דבר. לא, זה רק השונות האלה שאני או יא. אני הגעתי להגן, לא יודע מה שיט, אי אפשר להגן, ואז יש לי להתכופף משום מה. תפסיק, לא הנפש. לא. אני לא יכול לעשות חצי עיגול, זה מה שאתה שואל את הקומבו הזה. זה לא קל כמו שאתה חושב. זה כן די קל. אחר כך אני יודע שאתה בפרקטיס חצי סיבוב בזמן הקומבו. תעשה את הקומבו הזה. הוא לא קל כמו שאתה חושב. בומבר אני לפעמים מצליח. זה סופר. תעשה סופר רנדומלי וזה יעבוד. הסופר לא עובד בכלום. הנה ככה זה עובד. בוא נגיד. יש לדבר על זה, הטווח שלה גם טוב עם זה שהיא יחד אני חושב בטווח הכי קצר במשחק, תעזור אותי לחייך. אבל היא רצה עם הטווח הזה, היא מתקרבת אליך בצורה מטורפת. כמו מסעית. מה ראיתי לך? מה מסעית? מה אתה רוצה? אני תוקף לי, מה אתה קורא לי מסעית? היא הכי מטורפת מבין אנשים. ייי! בהחלט! עוד אחד, כן. היה לי עוד אחד, לא תדאג. היה לי עוד אחד. כן, היה לי עוד אחד.